שלום וברכה לכל ואהובים, כולל אהבת ישראל, שם ישמור אתכם מכל רע, ירפא אתכם רפואה שלמה, יאריך ימינו וימיכם בטוב ובנעימים, שיגזור עלינו האל גזרות טובות, ויבטל מעלינו ומעל כל עם ישראל כל גזרות קשות ורעות, ונזכה שיתקיים בנו הפסוק ואתה שלום וביתך שלום וכל אשר לך שלום. אנחנו נמצאים שבת אחרי פרשת כי תבוא. הפרשה הזו, פרשת כי תבוא, התורה מדברת ומספרת לנו כמה טוב יהיה לנו אם נדבק באשם, נשמור את מצוותיו, נלמד את תורתו. איזו זכות גדולה יש לכל הצופים עכשיו שנמצאים איתנו, או ישמעו את השיעור לאחר מכן, יתחזקו בתורה או ביראת שמיים, יקיימו את המצוות כמו שצריך. יש לנו הבטחות, מלא מלא הבטחות. ברוך אתה בעיר וברוך אתה בשדה, ברוך אתה בביתך, ברוך אתה בצאתך, בבואך, בכל מקום אתה ברוך. אדם רוצה שתהיה לו ברכה בבית, ברוך אתה בביתך, רוצה ברכה בשדה, ברוך אתה בשדך, רוצה ברכה בצאתו, רוצה ברכה בכניסתו, ברוך אתה בבואך, ברוך אתה בצאתך, יצב השם את הברכה באסמך. כל הברכות של התורה, מלא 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 ברכות לעם ישראל הקדושים שלומדים את התורה ושומרים את המצוות. אבל בהמשך הפרשה יש ושלום פסוקים קשים מאוד. נקראת פרשת הקללות. יש גם קללות אם חס ושלום לא שומעים בקול השם. ואנחנו עם ישראל לא יכולים לאכול מה שרוצים. יש דברים מותרים, יש דברים אסורים, יש לנו שבת, יש לנו חגים, יש לנו ראש השנה, יש לנו מצוות השופר, יש לנו בעזרת השם יום הכיפורים, יום האדיר, יום הקדוש, כי ביום הזה יכפר עליכם לתאר אתכם מכל חטאותיכם לפני אדוני תתארו. אדם יכול להתאר, אדם יכול להתקדש, אדם יכול בזכות תענית יום הכיפורים להתקרב להשם יתברך. יש מצוות, מצוות סוכה, מצוות ארבעת המינים, יש לעם ישראל מצוות. אם שומרים את המצוות, הברכה. חס ושלום, אם לא שומרים את המצוות, ההפך. אז תקנו לנו חכמי התורה שבכל שנה ושנה נקרא פרשת כי תבוא, שהיא פרשה של קללות לפני ראש השנה. ומה הסיבה ומה הטעם? תכלה שנה וקללותיה. זהו, אנחנו כבר בעזרת השם אין יותר קללות לעם ישראל, רק ברכות וברכות. אנחנו מתפללים על כל עם ישראל ומבקשים מהקדוש ברוך הוא טוב לעם ישראל, שכולנו נהיה שמחים, כולנו נהיה בריאים בעזרת השם, נקיים את המצוות בשמחה. כך אומר דוד המלך בתהילים, עבדו את השם בשמחה. שאתם נותנים פרוטה לצדקה, תעשו את זה מכל הלב בשמחה. שהאישה מדליקה נרות שבת, תדליק את נרות השבת בשמחה. שיהודי הולך לבית הכנסת להתפלל, להניח תפילין כל בוקר, יניח תפילין מכל הלב בשמחה. ששומרים את השבת, שבעזרת השם ראש השנה, יש לנו כל כך הרבה סגולות שנלמד אותם היום בעזרת השם, שיכולות אותם הסגולות לעשות לנו רק טוב, רק טוב לעם ישראל, להביא לנו את הברכה, להביא לנו הצלחה, לעזור לילדים, לעזור לחתנים ולכלות ולנכדים, לרפות את כל החולים של עם ישראל. הכל תלוי בידיים שלנו. מעשיך יקרבוך,
מעשיך ירחקוך. כל אישה ואיש שמקיימים כבר את המצוות, עוזרים, עושים חסד מכל הלב בשמחה, ראש השנה אחים יקרים, הסגולה הטובה והמצליחה מכל הסגולות שיש, להיות בשמחה. אסור להיות עצובים בראש השנה. כל איש, כל אישה, יתגברו, יתחזקו, יעבדו על עצמם. גם אם בבית לא סידרו את הדברים כמו שרצינו, כמו שביקשנו, שישימו כבר את המפה, והאישה תערוך את השולחן, אבל האישה הייתה תרודה, האישה הייתה עסוקה בכל כך הרבה דברים, היא לא הספיקה, היא לא הצליחה להגיע לפרוס את המפה. לא נורא, לא קרה כלום. תבוא אתה מבית הכנסת, תפרוס את המפה, תשים את הכלים, הכל בנחת, בשמחה. כי כתב רבנו יוסף חיים, בעל הבן איש חי, שמידת הכעס היא מידה מאוד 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 מגונה. היא לא טובה מידת הכעס. אסור לאדם לכעוס. אסור לאיש לכעוס על אשתו. אסור לאישה לכעוס על בעלה. אסור להורים לכעוס על הילדים שלהם. צריכים לחנך אותם, צריכים לדבר עליהם בכבוד. הילדים, הם, יש להם נפש עדינה מאוד. אם אנחנו נלחץ אותם יותר מדי, הם יכולים חס ושלום להישבר. בראש השנה צריכים להיות בשמחה, ואם הכעס הוא מגונה והוא חמור בכל השנה כולה, כל שכן וכל שכן בראש השנה. לא לכעוס, אחים ואחיות יקרים. להיות בשמחה בראש השנה. כך אומר הפסוק. איכלו ממתקים, שתו ממתקים, איכלו משמנים. תאכלו בשר שמן, בשר טעים, תכינו אוכל טעים בראש השנה. שתו ממתקים, תשתו משקאות מתוקים. שיהיה לכם טוב, שתהיה לכם שמחה. ותהיו בשמחה ביום הזה. איכלו משמנים, שתו ממתקים, ושלחו מנות לאין נכון לו, לדאוג לעניים, לדאוג למשפחות הנזקקות, לדאוג להם שגם להם יהיה חג שמח, ראש השנה שמח. ואל תעצבו, כי חדוות השם היא מעוזכם. עם ישראל עומדים בעוד שבוע וחצי ביום הדין הגדול, הקדוש ברוך הוא שופט את העולם. איך ייראה העולם אם הקורונה תעצר, לא תעצר, כמה חס ושלום חולים, כמה חס ושלום מתים, הכל נגזר בראש השנה. אם אנחנו, עם ישראל, בכל העולם כולו, בארצות הברית הגדולה, באירופה, בארץ ישראל, כולנו נהיה ביחד, נתפלל אחד על השני, לא להיות אגואיסטים. אחד אומר, אני מתפלל רק על עצמי. לא. אנחנו עם אחד. עם ישראל, עם אחד. שומר ישראל. שמור שארית ישראל. ואל יובד ישראל. עם ישראל, עם אחד. כולנו אחים. כולנו אחים ואחיות. ביחד מתפללים לפני הקדוש ברוך הוא. שירחם על עמו ישראל. זה מה שאומרים בסליחות. וחוסה על ישראל עמך. מבקשים מהקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, תרחם על החולים, תעזור לעם ישראל. יש כל כך הרבה עקרות, יש כל כך הרבה אנשים עניים, יש כל כך הרבה מסכנים שחסרים כל כך הרבה דברים, שיהיה להם טוב ויחיו בשמחה בעולם הזה. אנחנו חייבים להתפלל עליהם. כל אחד ואחד מאיתנו יתפלל על האחים ועל החיות של עם ישראל, ואז נזכה. אין ספק, אם כולנו נעמוד ביום הדין ונתפלל לפני השם יתברך שירחם עלינו ויגזור עלינו גזרות טובות, אין ספק, אחים יקרים, שהתפילה שלנו תעשה רושם גדול. רושם גדול. כתוב בהלכה ש נכנס ראש השנה, כל אחד יברך, האיש יברך את אשתו, ויגיד לה, תכתבי ותחתמי בספר החיים. האישה
תגיד לבעלה, בעלי, יהי רצון שתיכתב ותיחתם בספר החיים. ההורים יברכו את הילדים שלהם בראש השנה ויגידו להם, תיכתבו ותיחתמו בספר החיים. את כולם שפוגשים יהודים ברחוב בראש השנה מברכים, תיכתבו ותיחתמו בספר החיים. הם גם יגידו, גם אתם, תיכתבו ותיחתמו בספר החיים. זו סגולה. סגולה טובה ומצוינת לכל אחד מאיתנו, שיברך, כמו שכתבו הפוסקים, יברך איש את רעהו בראש השנה, יברך מכל הלב את אשתו, והאישה תברך את בעלה מכל הלב, וההורים יברכו את הילדים שלהם מכל הלב, ואם ההורים שלו בחיים יתקשר, אבא, אני מאחל לך שנה טובה, תזכה להיכתב ולהיחתם בספר החיים. יתקשר לאמא שלו, אם הם נמצאים במדינה אחרת, הוא לא יכול ללכת אליהם ולבקר אותם פיזית, אז לפחות שיתקשר. יתקשר לחמיו, יתקשר לחמותו, ויברכו, יברכו, כי טוב לברך את ישראל ביום ראש השנה. ביום ראש השנה כולנו מברכים אחד את השני. בברכת תכתבו ותיחתמו בספר החיים. בבית הכנסת, לא למהר לצאת. לברך כל אחד, איש את רעהו, תכתב ותיחתם בספר החיים. הרב של הקהילה, הרב של בית הכנסת, יברך את כל המתפללים, יגיד להם, תכתבו ותיחתמו בספר החיים. זה עת רצון. והקדוש ברוך הוא שמח שיהודי מברך את חברו מכל הלב. הקדוש ברוך הוא שמח שיש בעם ישראל אחדות. אחדות. כמו שכתוב בפרשה, אתם ניצבים היום כולכם. אם אתם רוצים להיות ניצבים ועם ישראל חי וקיים, צריכים להיות מאוחדים. אתם ניצבים היום כולכם. אם אתם כולכם ביחד, אתם ניצבים, אתם חזקים. אין שנאת חינם. אין בעם ישראל שנאת חינם. צריכים להרבות אהבת חינם. היה אבא אחד זקן, לפני מותו הוא קרא לכל הבנים שלו, היו לו 10 בנים, קרא לכולם. הילדים הגיעו, האבא אמר, יש לי בקשה. שאלו אותו הבנים שלו, אבא, מה אתה מבקש? מה אנחנו יכולים לעשות? מה? רוצים לשמח אותך אבא? מה? אמר להם, אני מבקש שתביאו לי קנים של עץ, אבל שיהיו כולם קשורים ביחד. כל אחד יביא קנה, תקשרו את 10 קנים האלו ביחד ותביאו לי אותם לכאן. הם לא הבינו מה אבא שלהם רוצה מהם. להביא 10 קנים של עץ, קשורים כולם ביחד, מה אבא שלהם רוצה? אבל לא שאלו שאלות. אבא מבקש, הילדים, הבנים מבצעים. כל אחד הביא את הקנה, את המקל שלו, את העץ, הדק, הביאו את כולם, קשר אותם ביחד. אמר לכל אחד ואחד, תנסה לשבור את כל הקנים. ניסו, אף אחד מהם לא הצליח. לא הראשון, לא הבן השני, לא הבן השלישי, אף אחד מהבנים, הבן העשירי, לא הצליחו לשבור את כל הקנים שהיו קשורים ואגודים ביחד. אמר להם האבא, תביאו לי את הקנים. הביאו לו את הקנים. הוא התיר את הקשר והתחיל לשבור קנה קנה. בקלות, אם הוא בפני עצמו, יכולים בצ'יק לשבור אותו.
שבר את כל הקנים. אמר לבנים שלו, אתם הבנתם? אמרו לו הבנים, לא אבא, לא הבנו כלום. מה זה? מה ביקשת? ואנחנו לא הצלחנו. ואתה התארת את הקשר ושברת את כל קנה וקנה בנפרד. אמר להם, כשאתם מאוחדים, שאתם קשורים אחד עם השני, אתם כולכם חזקים. אי אפשר יהיה לשבור אתכם ביחד. כשאתם ביחד, אי אפשר לשבור אתכם. אבל עם כל אחד בנפרד, כל קנה וקנה עומד בנפרד, אז בקלות בצ'יק יכולים לשבור אותו. רמז להם, כשיש אחדות, שעם ישראל מאוחדים, שכולם מתפללים על כולם, שכולם נעמוד בראש השנה ונמליך את הקדוש ברוך הוא, ואומרים לבורא עולם, השם הוא האלוקים, השם הוא האלוקים. אנחנו מאמינים בך, עם כל עם ישראל ביחד, יצעקו בראש השנה, שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד. זהו, הכל מסתדר. כל עם ישראל אבל. אין אחד שלא יצעק ביחד איתנו כשאנחנו מאוחדים. כשאנחנו עושים פעולות ודברים ביחד. אין שום אומה בעולם שיכולה לשבור אותנו. שיכולה לנצח אותנו. עם ישראל ניצבים ביחד. עומדים ביחד. לכן בראש השנה העניין של האחדות הוא דבר גדול וחשוב מאוד, סגולה גדולה ועצומה, להרבות בברכות. כל אחד יברך את כל מי שהוא פוגש. שנה טובה, תכתב ותיחתם בספר החיים, שיהיה לך בעזרת השם שנה מוצלחת ככה, ואתה תחזיר לו והוא יברך. אחדות, אחדות, אחדות. לברך. טוב לברך. טוב לברך את עם ישראל. סגולה גדולה ועצומה. עוד יבוא לביתו בשמחה ובטוב לבב. ויכנס בפנים מהירות. הפנים שלו, שלא יכנס ככה עצוב, ממורמר. לא. אתה נכנס, פותח את הדלת, מוריד את הידית, נכנס, בפנים מהירות. שנה טובה, גמר חתימה טובה, תכתבו ותחתמו בספר החיים. תשתדל לחייך, לחייך תמיד, להאיר פנים. סגולה, סגולה גדולה ועצומה, שכל השנה הפנים שלך יהיו מהירות. הפנים שלך יהיו שמחות. אבל אם תיכנס עצוב, כעסן, ממורמר, זה יכול להזיק לך. יכול שכל השנה, כל השנה, תשרי, חשוון, כסלו, טבת, שבט, אדר, ניסן, אייר, סיוון, תמוז, אב, אלול, עד שנה הבאה, תמיד אתה תהיה כזה. כעסן, פנים כעוסות, פנים נפולות, עצבות, דיכאון, שברון לב, לא, לא, פנים שמחות. ראש השנה הוא הראש של כל השנה. איך שמתנהגים בראש, איך שמתנהגים ביומיים הראשונים, שזה נקרא ראש השנה, כך תיראה כל השנה כולה. פנים מאירות, פנים שמחות, אין מריבות, אין כעסים, אין קטטות, כולם בשלום, כולם באהבה ואחווה. שנה חדשה, שנה חדשה, מתחילים אותה ברגל ימין. ימין השם רוממה, ימין השם עושה חי. מספרים על הגאון הגאול, הגאון הגדול שהיה לפני בערך 70-80 שנה, היה הצדיק המקובל רבי יהודה פתיה,
זכר צדיק וקדוש לברכה. זכותו תגן עלינו, עליכם ועל כל עם ישראל, אמן כן יהי רצון. היה איש צדיק, איש קדוש, חיבר הרבה ספרים, גם לפי הפשט וגם לפי הקבלה. רבי יהודה פתיה. הוא היה חי בבגדד. בגדד. הנה שנה אחת, הוא הגיע מבית הכנסת. המזג אוויר היה חם. חם מאוד. אתם יודעים, יש מקומות בעולם עכשיו, יש כמעט 50 מעלות צלזיוס. 50 מעלות. בעולם יש מקומות חמים מאוד עכשיו. גם פה בארץ ישראל היו הימים האחרונים חמים ולועטים. בבגדד מגיע ל-50, לפעמים גם ל-60 מעלות חום. הם לא, לפני 70 שנה, 80 שנה, לא היו יכולים לאכול בתוך הבית. היה חם, חם, חם מאוד. אין מזגנים, אין מעבררים. היו להם מניפות. ככה היו מנפנפים עם מניפה קצת, שיהיה להם אוויר. איפה היו אוכלים? על הגגות. על הגגות היו אוכלים. הצדיק הקדוש, רבי יהודה פתיה, חזר מבית הכנסת, על הגג, אשתו, ערכה את השולחן, הרגיש שחם לו, חם לו מאוד. אז הוא פשט את המעיל הלבן שהיה לו, החליפה. פשט את הז'קט. כשפשט את הז'קט, המנורה של השמן עמדה כאן, הייתה תלויה, בלי לשים לב, בלי לשים לב. הוא נתן, כשהוא פשט את הז'קט, נתן מכה למנורה. כשנתן מכה למנורה, הוא הפיל אותה, קבעו הנרות, וכל השמן של הנר נשפך, כל השמן על הבגדים שלו, על המפה הלבנה, נשפך השמן על הרצפה. עכשיו נהיה חושך. ראש השנה, אמרנו שצריכים להדליק את כל האורות בבית, שהבית יהיה מואר, זה סימן טוב, סגולה, לכל השנה, שתהיה שמחה בבית הזה בעזרת השם. עכשיו יש חושך, אבל הוא לא דיבר שום מילה. תפס את הכוס של היין, עשה את הקידוש, בפנים מהירות, בפנים שמחות, סיים את הקידוש, צריכים לעשות את הסעודה של החג. הלכה אשתו למטבח, ירדה במדרגות, להביא את המרק עם הבשר. כשהיא עלתה במדרגות, אשתו של רבי יהודה פתיה, מסכנה, היא החליקה, הרי השמן של הנר נשפך על הרצפה, היא החליקה על הרצפה. כל המרק, המרק של הסעודה של ראש השנה נשפך, הבשר נפל, מסכנה, התחילה לפקוט. רבי יהודה פתיה, לא, אמר לה, אל תפקי, זה ניסיון, ניסיון משמיים. אנחנו לא בוכים בראש השנה, רק שמחים, פנים מהירות, פנים שמחות. תוך כדי, הגיעו כמה חתולים, הם היו על הגגות, עכשיו הבשר, יש בשר? הגיעו החתולים, קפצו על השולחן, קפצו, הלכו, התחילו לאכול משהו, ובקושי נשאר להם משהו לאכול בסעודה של ראש השנה. אבל רבי יהודה פתיה ידע שזה ניסיון של היצר הרע. עמד ואמר, יצר הרע, יצר הרע, אתה רוצה לעשות את יהודה, רבי יהודה פתיה, רוצה לעשות את יהודה עצוב? רוצה שהוא יכעס בראש השנה? יהודה לא יכעס, יהודה לא יהיה עצוב, יהודה יהיה שמח. צריכים להיות בשמחה בראש השנה. יש לנו הזדמנות לשנות את הכל לטובה בעזרת השם. וכך הוא העביר את החג, את ראש השנה, בלי כעס, בלי עצבות. הוא מספר, רבי יהודה פתיה, השנה הזו, שהיה לו ניסיון גדול מאוד,
והוא עמד בו, ולא כעס, ולא נעצב, לא הייתה לו שנה מוצלחת בכל התחומים. שנה מוצלחת בכל התחומים כמו השנה הזו. ככה הוא מספר רבי יהודה פתיה. זאת אומרת שאם אדם עומד בניסיון של כעס, של עצבות בראש השנה, ולא כועס, ולא עצוב, והפנים שלו מהירות, ובתפילה, ובבית, עם האישה, עם הילדים, גם שקשה, גם שיש כל מיני ניסיונות, אבל לא, לא, חס ושלום, זה ראש השנה, זה הראש של כל השנה, איך שמתנהגים בו, איך שנראים בו, איך שהפנים שלנו נראות ביום הזה, ככה הם יהיו כל השנה כולה, עם כעוסות, עצבים, כעס, ריבות, חס ושלום, כל השנה כך. עם שמחה, הכל טוב, שלווה, רוגע, פרגונים, פרגונים אחד לשני. פרגונים, פרגן, תגיד איזה מילה אחת טובה. האישה תגיד לבעלה, הוא יגיד לאשתו, יגידו לילדים דברים טובים. כולם יהיו שמחים. ככה, ככה בעזרת השם, תהיה כל השנה הבאה עוד סגולה נפלאה ביותר לשנה טובה ומוצלחת, להיות עם פנים מהירות, פנים שמחות, בלי כעסים, בלי מריבות. אנחנו נוהגים בכל השנה כולה לטבל את הפת במלח. שעושים ברכת המוציא לחם מן הארץ, לוקחים את הלחם ומטבלים אותו במלח שלוש פעמים. יש סגולה בראש השנה, אחרי שטיבלנו את הלחם במלח שלוש פעמים, מטבלים אותו בסוכה. יש מטבלים אותו בדבש, ואחר כך אוכלים. בירכנו המוציא לחם מן הארץ, חתכנו מאכלה, טיבלנו אותה במלח שלוש פעמים, ויש בזה סוד גדול על פי הקבלה, על פי הזוהר הקדוש, ואחר כך בסוכר או בדבש, ואוכלים. למה? שיהיה לנו מתוק. שיהיה לנו מתוק, כמו שעכשיו מתוק לנו. הלחם מתוק עם הסוכר או עם הדבש, אוכלים מתוק. היא תהיה לנו בעזרת השם שנה מתוקה כל השנה כולה. סגולה לטבל את הפת אחרי שטיבלנו במלח שלוש פעמים, או בסוכר או בדבש, לאכול את הלחם הזה. כתבו הפוסקים לא לאכול דברים חמוצים בראש השנה. חמוצים לא לאכול. בן אדם מתאפק 48 שעות, יום שבת ויום ראשון, לא לאכול פירות חמוצים, לא לאכול תבשילים חמוצים, לא לאכול ענבים שחורים, לא לאכול שחור, לא לאכול ענבים, רק ענבים. חצילים מותר, פירות אחרים מותר, אבל ענבים שחורים לא לאכול בראש השנה. ורק לאכול דברים מתוקים. הרימון, שיהיה מתוק. התפוחים, אם אתה אוכל תפוחים, שיהיה מתוקים. האגסים, מתוקים. האננס, שיהיה מתוק. תמיד הוא מתוק. שיהיה עוד יותר מתוק. האוכל, שיהיה מתוק. יש כאלה, גם לא אוכלים חריף. חריף, לא אוכל חריף בראש השנה. כתבו הפוסקים, אם אפשר שאדם לא יוכל חריף, עדיף. אבל אם הוא לא יכול, זה עונג שבת שלו, עונג החג, שלו איזה שחוק תימני, חריף ככה, משהו מפולפל, משהו ככה שסורר בלשון, זה עושה לו טוב, זה... אז טוב, אם אתה רוצה לאכול חריף, קצת עם האוכל, תאכל. אבל דברים חמוצים, לא. לא אוכלים. למה? אם תאכל חמוץ בראש השנה,
יכול להיות שכל השנה כולה תהיה חמוצה. לא לאכול חמוצים ביום ראש השנה. יש כאלה מקפידים גם כן לא לאכול אגוז. אגוזים לא אוכלים בראש השנה. למה? אגוז גימטריה חטא. לא אוכלים אגוזים כדי לא להזכיר את החטאים בראש השנה. וכך תהיה סגולה לכל השנה שלא נעשה חטאים. יש לנו מנהג להביא סימנים בראש השנה. יש כמה דברים חשובים שצריכים להביא אותם בראש השנה על השולחן, לברך על כל דבר ודבר. מה הם הדברים? יש לנו תמרים, יש לנו לוביה או קרטי, או סילקה, רימון, ראש כבש או עוף או דג. יש מביאים ראש כבש או ראש של עוף או ראש של דג, שמים על השולחן. כל הדברים האלה, למה באמת מביאים דווקא אותם? מה יש בהם? מה יש בלוביה או בקרטי, תכף נראה כל דבר מהו, בסילקה, בתמרים, מה כל כך מיוחד בהם? קודם כל, הם ממהרים לגדול. יש בטבע של העולם פירות מסוימים שלוקח זמן ארוך עד שהם גדלים. ויש לעומתם פירות שבטבע ממהרים מהר מהר לגדול. כל הסימנים האלו של ראש השנה, כולם סימנים שאלה דברים שממהרים לגדול. מה הסגולה? מה הסוד? כמו שהם ממהרים לגדול, כך תהיה לנו שנה קלה שממהרת אותנו להצליח, להצליח, להצליח. כולנו רוצים להצליח השנה הזאת. כל עם ישראל רוצים, אנחנו מתפללים, ריבונו של עולם, שתהיה הצלחה לכל עם ישראל. אמן, כן יהיה רצון. שאוכלים את הסימנים האלו בראש השנה, מכוונים שהם ממהרים לגדול, כך השנה הזאת תהיה לנו הצלחות, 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 מלא מלא רק הצלחות, בעזרת השם. אין הפסדים, אין קורונה, אין מחלות, אין צרות, אין בעיות, אין מלחמות, רק שלום בעולם. ועם ישראל המצליחים הגדולים מכל היצורים בעולם. הסימנים האלו יש להם סגולה. ועוד, השמות שלהם מרמזים לדברים טובים ומוצלחים. בואו נראה את השמות של הסימנים שמביאים אותם בראש השנה, ומה צריך בעצם לכוון בכל דבר ודבר. אז בראש ובראשונה לוקחים את התמר. תמר, מברכים עליו, ברוך אתה השם, אלוקינו מלך העולם, בורא פרי העץ. אוכל מהתמר. אחרי שטעם ממנו, מחזיק אותו ביד, ואומר, יהי רצון מלפניך השם אלוקינו ואלוקי אבותינו. תמר, השם שלו, רומז, שאיתמו אויבינו ושונאינו וכל מבקשי רעתינו. הסימנים, יש להם שמות טובים ומוצלחים, והם מביאים לנו את ההצלחות. הם יכולים, הסימנים האלו, שנוכל אותם בראש השנה, נברך כמו שצריך, נאכל אותם ונשמח ביום הזה, יום הדין הגדול, שכולנו בעזרת השם נצא בו זכאים. אז יש להם שמות יפים. תמר, איתמו אויבינו ושונאינו וכל מבקשי רעתינו. אבל צריך להיזהר לא לכוון
על שום אדם מישראל. לפעמים יש לך איזה שכן שמציק לך, יהודי. לפעמים יש לך בעבודה איזה עובד יהודי שמפריע לך. לפעמים הביג בוס שלך יהודי והוא מצער אותך. אתה רוצה לכוון עליו שאיתנו אויבינו ושונאינו וכל מבקשי רעתנו. שהקדוש ברוך הוא, חס ושלום, ייתן לו מכה. אסור. אסור לכוון על שום יהודי בעולם. על מה יכוון? על מה יכוון? יכוון על כוחות הרשע, על אותם כוחות שהם הכוחות הרוחניים, שהם מביאים את כל הצער והאיסורים לעולם. אלה האויבים. עליהם יכוון. תמר, איתמו אויבינו ושונאינו וכל מבקשי רעתנו. אחר כך לוקחים את הרוביה. יש מביאים לוביה. זה כמו תרמיל, תרמיל של שועית ירוקה. לוקחים את התרמיל הזה. מברכים. ברוך אתה השם, אלוקינו מלך העולם, בורא פרי האדמה. אוכל. אחרי שהוא טעם מהלוביה, בדק שאין תולעים, וזה נקי כמו שצריך, יפתח אותו, יסתכל בפנים, יראה שהכל נקי ללא תולעים. יגיד, יהי רצון מלפניך השם אלוקינו ואלוקי אבותינו. על הלוביה, שמה, שתלבבנו, תלבבנו, שיהיה לנו גם כן שנה עם הצלחות, כמו שיש מלא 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 בתרמיל של הלוביה, יש את הגרעינים של השועית, מלא גרעינים, ככה יהיה לנו מלא הצלחות, מלא הצלחות, שתלבבנו, שיהיה לנו טוב, שאנחנו נצליח. זה הלוביה, לוביה ותלבבנו. יש קרתי, זה הבצל הארוך, בצל הארוך. לוקח אותו ואומר, יהי רצון לפניך, קרתי. קוראים לבצל הארוך, קרתי. יהי רצון לפניך, השם אלוקינו ואלוקי אבותינו, שיקרתו אויבינו ושונאינו וכל מבקשי רעתנו. זה הבצל הירוק, קוראים לו קרתי, השם שלו יפה. הקרתו אויבינו ושונאינו, כל כוחות הרשע, כל המזיקים, כל המלאכי חבלה שמביאים צרות לעולם, קרתי, הקרתו אויבינו. ואחר כך לוקחים את הסילקה. סילקה זה עלי תרד. יש עלי תרד. ואומרים, סילקה, שיסתלקו אויבינו ושונאינו וכל מבקשי רעתנו. השמות של הסימנים יפים וטובים ומוצלחים. שיהיה לנו הצלחה. הצלחה. סילקה, הסתלקו אויבינו ושונאינו. ולוקח את הקרה. הקרה זה הקישויים. יש קישו, קישו לבן, ויש, לוקחים דלעת. דלעת, הדעת, דלעת הכתומה. ואומרים, קוראים לזה קרה, זה השם של התלעת בארמית. יהי רצון לפניך, השם אלוקינו ואלוקי אבותינו, שתקרע רוע גזר דיננו, ויקראו, קרה, ויקראו לפניך זכויותינו. זה השם של הקרה, שם יפה, שהוא מביא סימן טוב. והביא את הרימון המתוק ויאמר, יהי רצון לפניך השם אלוקינו ואלוקי אבותינו, שנהיה מלאים מצוות כרימון. עשו מחקרים שברימונים יש 613 גרעינים. שנהיה מלאים מצוות כמו הגרעינים של הרימון, גרעינים של הרימון 613 מצוות.
זה הרימון. ואחר כך לוקחים את התפוח, יש מדבילים אותו בסוכר, יש מדבילים אותו בדבש, ואומרים, יהי רצון לפניך השם אלוקינו ואלוקי אבותינו, שתתחדש עלינו שנה טובה ומתוקה. הנה אוכלים תפוח עם סוכר, או תפוח עם דבש, תתחדש עלינו שנה טובה ומתוקה. ואחר כך לוקחים את הראש של הכבש, או הראש של העוף, או הראש של הדג, מעט מהבשר. ואם זה ראש של כבש, אומרים, יהי רצון מפניך השם אלוקינו ואלוקי אבותינו, שנהיה לראש ולא לזנב. ותזכור לנו עקדתו של יצחק אבינו בן אברהם אבינו. אם זה ראש כבש. אבל אם זה ראש של דג, אז רק שנהיה לראש ולא לזנב. עכשיו הסימנים האלו, אם הם לא טעימים לו, הוא לא אוהב את הטעם שלהם, לא חייב לאכול. לא חייב לאכול. ויכול להגיד את היי רצון. גם אם הוא לא אוכל מאותם הסימנים כלום, יכול להגיד את היי רצון. אין שום בעיה מבחינה הלכתית. ואנחנו נוהגים לעשות את הסימנים, יש כאלה שעושים אותם אחרי ברכת המוציא. באים בליל הסדר, חוזרים מבית הכנסת, עושים קידוש, נטילת ידיים, המוציא לחם מן הארץ, אוכלים לחם, מביאים את הסימנים. יש מביאים את הסימנים לפני ברכת המזון. יש מביאים את הסימנים אחרי ברכת המזון. כל המנהגים מבורכים. יש אומרים שעדיף לעשות את הכל אחרי ברכת המזון. זה יותר עדיף, יותר מומלץ. כי הלוביה, אם אתה אוכל אותה בתוך הסעודה, אתה לא יכול לברך עליה בורא פרי האדמה, כי זה דברים שמלפטים בהם את הפת. אתה צריך לברך על בננה, בורא פרי האדמה, ואחר כך רק יגיד את היי רצון של הלוביה. כי אי אפשר לברך על הלוביה בתוך הסעודה. ישנם אנשים שמכינים את זה כתבשיל עם בשר, ואוכלים את זה בתוך הסעודה. וכל דבר שבא בתוך הסעודה ומלפטים בו, אוכלים אותו עם הפת, לא מברכים עליו. כי ברכת המוציא פתרה את הכל. אז אם אתה אוכל את זה אחרי המוציא, על העץ, אתה יכול לברך על התמר. אדמה, תיקח בננה, אננס, תברך בורא פרי האדמה, ואחר כך תאכל את הלוביה, תגיד את היי רצון. אם אתה עושה את זה אחרי ברכת המזון, אין שום בעיה לברך כמובן על התמר בורא פרי העץ, ואחר כך בורא פרי האדמה על הלוביה, ועל כל הסימנים כבר הוא פתר אותם בברכות הראשונות. יש כאלה מביאים עוד מלא דברים. יש כאלה שמביאים גזר. גזר. יהי רצון שתגזור עלינו גזרות טובות. למה לא? יש כאלה שמביאים ריאה של בהמה. היא קלה מאוד הריאה. יהי רצון שתהיה לנו שנה קלה. הכל ילך בקלות בעזרת השם. ביזנס, עסקים, נדלן. הכל. זיווגים, שמחות. הכל בקלות, בקלות, בקלות. למה לא? יש כאלה מביאים דלורית. דלורית. ומבקשים, יהי רצון שהשנה הזו תהיה שנה של פרנסה טובה עם הרבה דולרים. דלורית, דולרים. למה לא? יש כאלה נמנעים מלאכול דג בראש השנה. למה לא אוכלים דג? כי דג זה לשון דאגה. אבל השנה חל ביום שבת. אוכלים דגים ביום שבת. מה עושים ביום שבת השנה הזו שחל ראש השנה? האם יאכלו דגים או לא יאכלו דגים? כתבו הפוסקים, יאכלו דגים. רק יגידו בקשה. יהי רצון שנפרה ונרבה כדגים. הרי בראש השנה כל תפילה,
כל בקשה היא נענית בשמיים. שנהיה לראש ולא לזנב, שנהיה מלאים מצוות כרימון, שתהיה לנו שנה טובה ומתוקה. אז גם תגיד בפה שאתה אוכל את הדג, שנפרה ונרבה כדגים. אחים יקרים, אחים אהובים, הסימנים האלו שדיברנו בהם של ראש השנה, השמות שלהם יפים, הם ממהרים לגדול, כך תהיה לנו שנה מוצלחת, שאוכלים את הסימנים האלו, הכל ילך לנו בקלות. והעיקר הגדול, להיות בשמחה, ולהסתפר בערב ראש השנה, ולהתגלח, וללבוש בגדים יפים, בגדים חדשים, בגדים נקיים. כל אחד ידאג שתהיה לו חולצה, חולצה חדשה, חולצה חדשה לכבוד ראש השנה. יש כאלה מקפידים שהם קונים נעליים חדשות. למה צריכים לקנות בגדים חדשים? למה צריכים להסתפר? להתגלח? להתגנדר? האישה תלבש בגדים יפים? אישה תלבש בגדים יפים? למה צריך את כל זה? כדי שאנחנו נראה לקדוש ברוך הוא שאנחנו בטוחים שאנחנו יוצאים זכאים בדין. כי בנוהג שבעולם אדם שהולך למשפט, הולך למשפט, אז הוא לא יודע מה הולך להיות איתו. חס ושלום, יכול, מי יודע, גזר דין מוות. אבל אנחנו הולכים למשפט בטוחים שיוצאים זכאים. כל אחד ישתדל ויתאמץ, אחים ואחיות יקרים, שנהיה כולנו מאוחדים, כולנו נצעק בראש השנה, אדוני הוא האלוהים, אדוני הוא האלוהים. נצעק בפה מלא, אדוני מלך, אדוני מלך, אדוני מלוך לעולם ועד, אנא אדוני הושיענא, אנא אדוני הצליחנא. נזכה כולנו לשנה טובה ומבורכת ומוצלחת, עם רפואות, עם גזרות טובות. אחים יקרים ואהובים, אנחנו העברנו לכם אפשרות להיות שותפים איתנו להאכיל עניים בחג, בחגי ישראל, חגי תשרי. כל אחד ישתדל להעביר את תרומתו דרך הביט. יש לכם אפליקציה להעביר תרומות למשפחות הנזקקות. כל אחד ישתדל להיות שותף צדקה תציל ממוות. ותפילה ותשובה וצדקה מעבירים את רוע הגזרה. אין יותר מהצדקה. כל אחד ישתדל ויתאמץ להיות שותף בעזרת השם, להאכיל את היתומים, להאכיל את האלמנות, להאכיל משפחות נזקקות, לתת אוכל לעניים. יש עניים בארץ ישראל, מסכנים, אין להם אפשרות לקנות את המצרכים הבסיסיים, הבשר, אין להם מסכן, אין להם כסף, אין להם. יש לנו עמותה, פסגת החיים, שהיא תומכת ועוזרת למשפחות הנזקקות, לעניי ישראל, בזכותכם. זו הזכות שלכם, אחים יקרים, להיות שותפים במצווה הגדולה והענקית הזאת, לתמוך במשפחות נזקקות. הם מתפללים עליכם. לכם יהיה טוב. לכם תהיה שנה טובה ומוצלחת. נתחזק כולנו במצוות הצדקה. אפילו שגם אצלנו קצת המצב ככה ככה. אפשר לתת. $50, $100, $200. אין. זה חובה מוטלת עלינו. אנחנו עם ישראל, נשמה אחת. שיש יהודי בצער. שיש יהודי עני. שיש אישה מסכנה עם ילדים, שאלמנה, מסכנה אלמנה, אין לה בעל שידאג לה. אנחנו חייבים לשמח אותה, לתת לה, שיהיה לה אוכל, שיהיה לה מטרנה לילדים הקטנים שלה, שגם להם תהיה שמחה בחג, כמו שלנו יהיה שמחה בחג. ולפי הזוהר הקדוש, שאנחנו משמחים את העניים, הקדוש ברוך הוא משמח אותנו. אבל שאנחנו מעלימים את עינינו, עוצמים את עינינו, לא אכפת לנו מעניים, חס ושלום, זה לא טוב. וזריתי פרש על פניכם, פרש חגיכם, חס ושלום, זה לא טוב. סימן לא טוב לאדם שהוא לא דואג לעניים. הנה ההזדמנות שלכם, אחים יקרים. תהיו שותפים שלנו.
זו זכות גדולה ועצומה. ניתן להעביר שמות לזיווגים, לרפואות, להצלחה. בעזרת השם מתפלל עליכם שתזכו לישועות וגזרות טובות. תהיו שותפים נאמנים להציל את המשפחות הנזקקות. הם בתפילותיהם ימליצו טוב בעדינו. זכות הצדיקים תגן עלינו, שיהיה לכולנו אחים יקרים ואהובים. שנה טובה, גמר חתימה טובה, תכתבו ותחתמו בספר החיים. אמא למשרות ליבנו לבחר לטובה ולברכה, רפואה שלמה לכל חולי ישראל, כל מי שצריך ישועה, רפואה והצלחה, בקלות ובמהרה. נזכה לישועות וגזרות טובות עם כל אחינו עם ישראל בארץ ובעולם כולו. אמן כן יהי רצון. היו ברוכים, אחים יקרים, תהיו שותפים נאמנים למצוות הצדקה לחגי תשרי איתנו ביחד בארץ ישראל, עמותת פסגת החיים. יש לכם את כל הפרטים אצלכם בכולל אהבת ישראל. תבורכו מפי עליון, אמן ואמן.